קומדי ספורט. תוכנית הספורט של הרדיו הבינתחומי. ועכשיו אנחנו עם האלוף הטרי, שרן ייני, מה העניינים? אחלה, מה מצב? נו, איך זה? איך זה מרגיש? איך זה מה, רגשות? איך זה מרגיש להיות אלוף? זה מרגיש רגוע וטוב ופשוט מושלם. כנראה אנחנו אף פעם לא נדע, אז אתה הדרך שלנו לגלות איך זה להניף צלחת מול 40,000 איש ברמת גן. אני כל בוקר אני קם אלוף. אז אתה אוכל כל הזמן קורנפלקס או משהו יואו, כזה, לא? לקחת לי את הבדיחה, יאללה. אתה צריך להצטרף אלינו פה לעניינים, שרן, יש לך את זה. קיצר, אז מה אתה אומר? 40,000 איש, אתה מניף את הצלחת, ומה עובר בראש? נתת שם איזה ככה כמה מילים לפני זה. לא שכחת לתת מילה קטנה לקהל, שזה ראוי לציון. כן, דידי פתאום נתן לי את המיקרופון, האמת שלא תכננתי את זה משהו כזה, אבל זרמתי עם זה, וזהו, זה היה מאוד טבעי להתחיל לדבר, יש לנו קשר טוב עם הקהל, אז חווינו עונה מדהימה, אז זה היה כיף, והרגשות מדהימים, אין דבר יותר מרגש מזה, באמת. תגיד, אתם הרי לאורך כל העונה לא העזתם להגיד את המילה, אני מניח שזה ככה משהו שבא מחדר ההלבשה, אבל מתי באמת ידעתם שזהו, כנראה אתם בסוף העונה תשמרו על המקום הראשון? תשמע, לאורך כל סוף העונה ידענו שזה תלוי רק בנו, וזה לא שזה שלא אמרנו לו תקשורת המילה אליפות, לא אומר שלא היינו בטוחים בעצמנו, אבל המועדון יש לו דרך מסוימת, אני דווקא מאוד אוהב את הדרך הזאת, ואי אפשר להגיד אנחנו אלופים לפני שזה קורה, לפי דעתי. זהו, אני לא יכול לחשוב רגע ספציפי שהוא היה רגע שאתה יודע, כשאתה מגיע למשחק אליפות עצמו, מכבי חיפה הפסידה בני יהודה והגענו מול רמת השרון, זה הרגע שאתה יודע שזה המשחק, כאילו זה היה מרגש מאוד לפני המשחק וגם אחריו. טוב, כן. האמת שאתה יודע, אני שומע את מה שאתה אומר, וזה משהו שרוב האנשים פה אנחנו לא עדי מכבי, אבל עדיין אנחנו כאילו ראינו את הרגעים האלה, וזה היה לפחות מהצד משהו מאוד מאוד מרגש, בטח מול אצטדיון מלא עם המון המון רעש. קצת רוצה לשמוע ממך על העונה הזאת, ומה מבחינתך מסכם את העונה הזאת, או איך אתה יכול לאפיין אותה? איזה רגע שאתה לוקח איתך משהו, רגע מהעונה הזאת. עוד פעם, אני לא מבין בעצם מה השאלה. רגע מהעונה, רגע של מה? מה זאת אומרת? הרגע שאתה הכי זוכר מהעונה הזאת. אני מנסה לחשוב רגע ספציפי. היה לנו כמה משחקים שהם היו רגעים אחרים. זה היה כשנסענו לרמת שרון, שיחקנו שם ומובילו עלינו 3-1, זה היה גשם מטורף וניצחנו 4-3, זה היה רגע מאוד חשוב. הגול של מושיקו לוגסי נגד בני יהודה 3-2 דקה 90, זה היה... איזה שער. היפים ויצא הווינר של העולם. אני חושב ששני המהפכים האלה זה הרגעים שאתה אומר, זה מבחנות של קבוצה שרוצה לקחת אליפות. מעניין אותי לדעת, תגיד שרן, מאז שזכיתם באליפות, מה אתם עושים? אתם מתאמנים? באמת, זה כאילו, זה מצד אחד אין סיכוי, מצד שני, אתה יודע, אוסקר וג'ורדי שם דופקים על השולחן. כן, תראה, לא כל יום לוקחים אליפות, בטח מכבי תל אביב לא לקחנו 10 שנים, אז בוא נגיד שעד הרגע יצאנו, סבבה, עד הרגע אנחנו עייפים, אבל מעכשיו אנחנו עושים איזשהו סטופ, כי אנחנו לא יכולים להמשיך את זה, זה לא היה המשחק האחרון של העונה, יש לנו עוד 4 משחקים, בקרוב יש את מכבי חיפה, עכשיו אני לא משחק, יש לי צהובים ואני מורחק, אז אני יכול להמשיך לחזור קצת, אבל אני צריך הרגמת את זה, יכול שקיבלת את הצהוב שם בכוונה. למה אתה מסך יורמוס? תאמין לי שלא בכוונה, כי אם זה היה משחק שם, משחק אליפות ולא הייתי משחק, הייתי מבואס מאוד. וזהו, עכשיו לשמור רצינות, יש לנו גם עוד דרבי, ויש את בני יהודה שאנחנו רוצים, ככה התקשנו מהם ורוצים לעשות משחק טוב נגדם, ושומרים רצינות עכשיו. עד סוף העונה אתם תעזרו לאלירן להגיע לכמה שיותר שערים, או יש איזה דיבור כזה? אין דיבור כזה, אבל עכשיו שאתה אומר, אני אחשב על זה תעלה את הנושא בין החבר'ה. שירן, מקודם דיברת על דרך, על זה שאתה מזדהה עם הדרך שמכבי תל אביב לוקחת איתה השנה. בוא תספר לנו מה זה הדרך הזאת. מבחינה מקצועית או תקשורתית? גם וגם.
מבחינה מקצועית זה עבודה, זה המוסר עבודה ברמה הכי גבוהה, זה שאנחנו מתאמנים עם שעוני דופק, כל אימון, עם GPSים, מצלמים אימונים בווידאו, מצלמים משחקי אימון בווידאו כל הזמן, אומרים לנו מה צריך לעשות, אם צריך להוריד, צריך לעלות, כל הזמן עובדים על כוח, זה מבחינת כל הדברים האלה לא היו לפני שהחבר'ה הגיעו? לא ברמה הזאת, כי אף פעם לא היה לנו שעון דופק פר שחקן, שחקן שלא עולה עם שעון דופק הוא מקבל כאילו קנס, אתה מבין? זה לא היה רצינות כזאת, אתה מבין? ואז ממש יודעים לעקוב אחרי השחקנים, יודעים באיזה מצב כל אחד. מבחינה מקצועית, אתה יודע, על דברים קטנים של כאילו טקטיים, של הפס, של איפה לעשות הפס ואיפה לעשות תנועה, דברים שעבדו עליהם, אבל פה היה איזשהו חיבור מיוחד. השחקנים התחברנו כבר 3 שנים ביחד, סוף סוף למכבי תל אביב יש קאדר יחסית יציב. אני מקווה שזה יימשך, כי זה ממש מתכון ליציבות קבוצתית לאורך שנים. ומבחינה תקשורתית אתם יודעים, להיות כמה שיותר צנועים ולנסות לדבר על המגרש. תגיד רגע, שרן, ככה לסיום, אני רוצה לשאול אותך, בן כמה היית לפני עשור? 16. ואיפה היית באותו יום? אין לי מושג. אני לא אשתכר, אין לי מושג איפה הייתי. וואלה, טוב, חשבתי שתתן לנו פה איזה, אתה יודע, איזה משהו ככה מהספרים, מהאגדות, אבל... חשבתי שתגיד ביציע. כן, פעם הבאה שישאלו אותך, תגיד ביציע. אני הבאתי את הכדורים לפני הגול. בישל אני. לא, אין לי... אוחנן קובס שם, לא? לא סינדרלה. אני נדמה לי שכן. כן, טוב שרן, המון מזל טוב, מברוק, ואין ספק גם שאתה יודע, אני בטוח שאוהדי מכבי לדורותיהם יזכרו את האליפות הזאת גם עם השם שלך ככה מתנוסס עליה בענק. איזה שואו! ותודה רבה גם על הרעיון. תודה לכם, תודה רבה. קומדי ספורט. תוכנית הספורט של הרדיו הבינתחומי.